נעבור לדיון. נעשה משהו. עכשיו אתה נגביר, אז אתה עושה לא, עדיף. אני מנסה להבין למה זה קריטריון של מערכת דתית, או של משפט דתי בכלל. אז קודם שתי דוגמאות נגד, ואחרי זה גם הצדקה מאוד חילונית לעניין הזה. אז שתי דוגמאות נגד שקפצו לי, האחד זה למשל הכרעת בתי המשפט למשפחה בענייני מזונות, אפשר להגיד עליה שהיא גם ללא כללים ברורים, והופכת את השופט לגיבור וכן הלאה, וקביעת ממצאים עובדתיים, בין אם על ידי המושפעים ובין אם על ידי השופטים, גם שם אין כללים ברורים, קשה מאוד לערער, אין יכולת לבקר את הפסיקה וכו'. אז זאת אומרת, רגע, זה קשה לגעת הנגד. עכשיו, הצדקה. אני חושב ש... הצדקה למה? הצדקה ללמה זה משפט דתי. אז אמרתי, אנחנו לא יכולים לעשות רדוקציה, למה זה מאפיין של משפט דתי. אנחנו לא יכולים לעשות רדוקציה, כי בעצם זה עניין הצדק, זאת אומרת, החוק האלוהי המטאפיזי, אבל אפשר להגיע לאותה מסקנה של יכולת לעשות רדוקציה והצורך להפוך את ההכרעה לכזאת שהיא ללא כללים ברורים, גם דווקא מעמדה מאוד חילונית, שאומרת אנחנו, זאת אומרת, לא, זה עניין של מוגבלות, אנחנו לא מסוגלים, ההחלטות האלה הן כל כך מורכבות, שאי אפשר, שאין לנו את היכולת לטוות או לאתר את הכללים שעושים אותם לאורם, ולכן אין לנו ברירה, אלא לסמוך על שופטים, בשאיפה שאלה כן. איזושהי לגיטימציה, לעשות את ההכרעה הזאת, ולכן אפשר להגיע לזה גם מעמדה מאוד כן. מיואשת. כן. אז אני רוצה להבין למה אתה לוקח את זה כמאפיין של משפט דתי. כן. אז אני חושב ששתי הדוגמאות הראשונות שנתת הם משפט דתי מחולן בתוך המערכת שאתה מכיר. לקחו את הרעיון, לקחו את הרעיון שיכול להיות אדם בר סמך לעצמו והוא פועל לפי הבנתו שלו, שאנחנו בדרך כלל, בוא נאמר, באקדמיה אנחנו לא מקבלים דברים כאלה. אנחנו לא מקבלים באקדמיה שאתה תחליט אם הפלוני או האלמוני יקבל מינוי או לא יקבל מינוי, יקבל קידום או לא יקבל קידום. אנחנו, יש לנו מגוון גדול מאוד של דברים. עכשיו, נכון, שאני אמרתי את זה, הרעיון הוא שיש תיאולוגיה, איך קראתי לזה? איך הוא קרא לזה? תיאולוגיה פוליטית. מה זה תיאולוגיה פוליטית? זה עקבות של תפיסה דתית במערכת שאיננה מחויבת בשום פנים לדת. אז אתה מאתר, אני חושב, בצורה יפה, שתי דוגמאות שבהן יש עקבות לתפיסה דתית, ששם זה היה מוצדק. כל אדם בר דעת יגיד, איך יכול שופט אחד להכריע בדברים, אתה אומר, לא על פי כללים, אז על פי מה הוא קובע לכל אורחות? מה? מושפעים, זה הדוגמה... מושפעים, לא, מושפעים... לא, לא, לא. נותנים החלטה בעניינים של... נכון, מושפעים, מושפעים זה סיפור אחר, מושפעים יש להם את ההיסטוריה שלהם, והם, אתה יודע, אתה יודע טוב ממני את ההיסטוריה של המושפעים, איך הם הגיעו, זה סיפור בפני עצמו, וזה סיפור, הייתי אומר, זה אי מסוים, זה לא דבר שמאפיין מערכת משפט בכלל, כאשר היא כזאת, אבל הדוגמאות שאתה נתת, שתי הדוגמאות הראשונות, בהחלט אני חושב... מה? הכרעה בעובדות. הכרעה בעובדות, יכול להיות. המדען מכריע בעובדות, יכול להיות. כן, נכון. יפה, תודה, נכון. הכרעה בעובדות, הנה לך. נכון, הכרעה בעובדות. לא, הכרעה בעובדות, זה לא העניין של הבנת המסר האלוהי שאתה צריך את ה... שאתה יכול להרגיש חופש ממנו. הכרעה בעובדות. תראה, בוא נאמר שהמקבילות שאתה תמצא במשפט החילוני, ותגיד לי, זה קיים גם פה, ברוסיה הסובייטית, ברוסיה הצארית, גם כן היו תופעות של שופט שדן יחיד. אבל אני חושב שאלה מודלים שנלקחו ממקום שבו הייתה הצדקה מהותית לדבר הזה. ואנחנו היום רואים את זה במקומות שאין הצדקה מהותית לזה, אלה הם באמת, למשל החוקה, להגיד שהחוקה היא טקסט נקודה שאי אפשר לפגוע בו. אז אתה יכול להסביר את זה בכל מיני דרכים, אבל זה ברור שיש פה איזשהו שריד לאיזו תפיסה דתית. אז, ואני חושב שההצדקה האולטימטיבית שאדם יכול לדון יחידי בלי מערכת כללים ולהגיע אל הדבר שאותו אתה צריך לשמוע לו, שמחייב אותך, השורשים שלהם שורשים דתיים, גם אם ההסבר שניתן במערכות משפט מסוימות הוא לא דתי. לכן אמרתי, יש מאפיינים דתיים שהם לא מצביעים על אידיאולוגיה דתית. הכוח של המאמר הזה, זה ביכולת שלו לשחרר אותנו מראייה בינארית של השאלה מה זה משפט דתי. משפט דתי יכול להיות לא 1 או 0, 30% דתי, 70% דתי. ואז למשל אפשר להגיע למסקנה שהחוק המקראי למשל 80% דתי, נכון. והחוק התלמודי הוא רק 20%. 10%.
כן. וכמו שאמרת, אנחנו יודעים בקצוות מה זה משפט דתי, רק הקצוות הללו הם איזה קץ שהוא... נכון. הבעיה שלי עם המאמר, שיש פה תיאור מאוד בינארי, של השאלה מהו משפט דתי מדומיין. כביכול, בקצה הרש הזה, אנחנו יודעים, משפט דתי זה משפט שהוא אקסטרה טריטורלי, פרסונלי, שם שופטים חסידים לטעות. כן. בעוד שמה שהתאחר, שגם בקצה הזה יכול להיות כל מיני תפיסות של משפט דתי. כלומר, כל אחד מהפרמטרים שהיה כאן, אני יכול להסביר מדוע בתפיסה דתית שופטים חסינים יותר, ומדוע בתפיסה דתית דווקא שופטים לא חסינים יותר. נכון. למה במשפט דתי יש שלטון של אנשים, ולמה במשפט דתית יש שלטון של כללים? נכון. ועכשיו לדבר על דגמים שונים של משפט דתי. בוא, אז אם אני מסכים מה שאתה אומר באופן תיאורטי, אני מזמין אותך להדגים את דבריך. תדגים את דבריך באותם, כי הרי אני אמרתי שההגדרה של מערכת משפט דתית זה דבר שאנחנו יוצרים אותו. זה לא דבר נתון. אנחנו מייצרים את זה. זה משהו, מושג תיאורטי, שהוא תלוי בתיאוריה שאנחנו מייצר. עכשיו, ככל שאני מנסה לראות מה המאפיינים שיכולים להיות משפט דתי, אני רואה את המאפיינים האלה. אתה אומר שיכולים להיות מאפיינים אחרים. אני מסכים איתך, יכולים להיות. אבל איפה הם? בוא תן לי את הדוגמה למערכת משפט שתגיד, שם היו מאפיינים אחרים, וזה הייתה מערכת משפט דתית, ותכניס את זה לרשימה שלך. יכול להיות. תן לי דוגמה. אתה תיתן יום רביעי. בסדר, אז העניין שאקסטריטוריאלי ופרסונלי, הם באמת יכולים ללכת לשני הכיוונים, לכאן ולכאן. אבל נכון, אז אתה יכול את הפן הזה לנתח אותו בצורה כזאת או בצורה כזאת, אבל עדיין הוא אותו מרכיב, הפן הטריטוריאלי או הפן הפרסונלי. אני מסכים איתך, אפשר ל... אבל למשל לימוד תורה, לימוד תורה כמצווה דתית, אז רק אני רוצה את זה, אם הוא לב לדבר המוזר, שבחוק המערבי אין חובה ללמוד את החוק, אבל יש הנחה שכל אדם יודע את החוק. במשפט התלמודי יש חובה ללמוד את החוק, אבל אין הנחה שכל אחד יודע את החוק. צריכה להיות תמיד התראה. אתה לא יכול להניש בלי התראה. זאת אומרת, הרעיון הזה שאתה רואה את המצווה הדתית יכול באמת ללכת לכיוונים שונים. אבל הנה, זה ככה הולך לכאן. אני חושב